טוב, אז שלום לכולם, פרק 2, עכשיו באתגר שלנו היום פאקמן, חוגג כמה שנים נריה? חוגג 25 שנה. ממש לא אחי, הוא מ-1980. אתה התבלבלת, הוא חוגג 41. הוא חוגג 25. אז גוגל טועה אחי, כאילו, רשום פה. תאריך הפצה ראשוני, 22 במאי. מה זה? 1980, אז כאילו... זה הרבה לטעות אחי. זה הרבה לטעות. לפחות נרי צדק בחלק אחד מה... כן, רק ב-22 במאי, בדיוק. אבל יש לו מולדת, כן? זה כאילו... זה התקדמות נכבדת. כן, יש לו מולדת, אבל לא ב-21, ב-22. היית קרוב, אבל ב-1980. מגניב בכל מקרה, אז שושה, נתחיל איתך? יאללה. דבר אליי. אבל אני אמרתי, לא יודע, אני אנסה לעשות את זה תלת ממדי כזה, לעשות מנקודת המבט של הפאקמן שלנו, איך הוא חווה את זה. את כל הדבר הזה, וזה מה שעצר, הוא פשוט אוכל כפות, צועק לו באוויר, ורוטפים אחריו אינקי פינקי, והשני, השלישי, איך שלא קוראים לו. פינקי פינקי? פינקי. זוכרים את השמות שלהם? וואו, יפה, אז מה זה, יצא לך להליסטי אחו ש... אחי, מה זה זה? כאילו, ניסיתי לתת לו. אני תמיד קראתי להם גוסט, כאילו, רוחות. זה נראה כאילו במועדון. לא, לכל אחד, לכל רוח יש שם, ולכל רוח יש גם תפקיד, כאילו, משלו. אני מבין שצריך יותר... ברגע שאתה קולט אתה... אתה ממציא, כאילו, או שזה... מבטיח לך שלכל רוח יש שם, ולכל רוח יש גם תפקיד. נגיד, הברודה היא תמיד רודפת אחריו, האדום תמיד מאגף. אני אומר לך, זה... פה אין פה חובבי פאקמן, אין? אתם חובבים הכל. אתם לא עושים את הריסר, אתם לא עושים את הריסר. וואי, כמה אתה צודק. יצא לך קצת פוקימוני. כן. קצת הרבה. איך אתם רוצים פוקימון כזה? אני אוהב את הכיוון האפה שזה הולך אליו. וואו. וואו, זה בכלל רוח רפאים. וואי, הפרספקטיבה שבחרת היא ממש טובה. עשיתי איזה סיק, תודה, תודה. מה זה, הם בתוך קרח? הם בתוך קוביות קרח, כאילו? זהו, זה, רק אחרי זה הבנתי שפה קצת פיקשתי פה קצת. זהו, אז זה יכול להיות לאן שתקחו את זה, אני כיוונתי הולוגרמה כזה, כמו המבוך הזה שהם הולכים בו ורצים בו, אבל זה יצא לי די מפוקפק, די שיידי כזה, אני לא יודע. יצא ממש טוב. עשית עליהם. כן, כמו שדים כאלה, אמרתי, אני אקח את זה לכיוון רע, כיוון רוסה. אני לא יודע מה מפחיד יותר, הפאקמן או הרוחות, כאילו. אני לא יודעת מי הייתי רוצה לפגוש, כאילו. הפאקמן חד משמעית. בוא נגיד שלא הייתי רוצה לקום מול הרוחות האלה בלילה. גם לא עם הברודה. נראה לך ש... היה לכם ספק בכלל שאני אתן פה איזה משהו שהוא... ליגה זין, בני סכנין, מה חשבתם? אנחנו לא נגיד את מי אתה אוהד מר שושן, לטובת הצופים. בסדר. אני מבקש סליחה לכל אוהדי סכנין. כן, לא נראה שהם צופים בנו. הכל בהומור, הכל בהומור. אני אוהד סכנין. שוקרן, יבל עינק. לגמרי. כל טוב. הכבוד. כן, יפה מאוד שושן. נתת בראש כמו תמיד. תגרמו לי להסמיק, אתם תגרמו לי להסמיק. די עם ההסמקות כבר, די. אז עכשיו תור סנדרה. קיצר, לקחתי את הציור למקום רומנטי, כי אני כזאת רומנטית. וזה הסתדר לי עם המצב במדינה. ממש רציתי מלחמה to peace. התלבטתי אם לעשות... ניגשת אותי, כדרומי אני אומר. התלבטתי אם לעשות את זה בכלל כזה סלייד שואו, כאילו כזה סרטון, כאילו פריים הראשון זה העליון, ורק אחרי שכזה גוללים אז מגלים את הטוויסט. אפילו בא לי... אני מבין כמה... צומק גם, כאילו. כמה הראש שלי חולני, שאני כאילו חשבתי על הרוחות, ופשוט עשיתי אותם פאקינג סייקויות, ואת... בוא נעשה peace and love, שהם יתנשקו. בסדר, כל אחד והאופי שלו. את יודעת מה זה מזכיר לי? זה נכון, יש את היפה והיחפן שהם עושים עם הספגטי ומתנשקים.
נכון. זה מוצאים עם העיגולים ובנסקים, זה נורא חמוד. לגמרי. האמת שעכשיו אתה אמרת מקודם שיש תפקיד לכל רוח, ואני כאילו שיניתי את הצבע שלה לצבע שאין לרוח, כאילו כזה, אז בעצם אולי פגעתי. סגול כזה. אולי פגעתי בכל האופי שלה. לא ידעתי שכל אחד הוא דמות קיימת. אנחנו לא נקרא לך גזענית, אבל בסדר, כל בסדר. אנחנו נחליק את זה. אתה יכול לקרוא לי גזענית אחרי שאתה לי ציור כזה, תגיד לי. רוחופובית. רוחופובית. לגמרי. זה ממש חמוד, זה משהו שאפשר להדפיס ולקלוט על שיט. טוב, אז תודה לסנדרה, ועכשיו הסרטון של עדן. טוב, אז אני רציתי, כאילו, בהתחלה חשבתי על פאקמן כמשחק כזה של פעם, ואז אמרתי, ניקח את זה לאיזה משהו שיש גם היום, שזה הבובות האלה שתופסים. ואז כאילו עשיתי מבט מתוך המכונה, שכאילו היד תופסת את הרוח הזאת, והפאקמנים תופסים, כאילו, תופסים אותה בשיירה, בתחילה עשיתי ידיים, אחר כך שיניתי את זה. הם כאילו, הם מנסים להיחלץ משם. זה, לא יודעת, זה מצחיק אותי. זה מזכיר לי, ראית את הצעתו של סיפור? שעם הבובות? כן, כן, זה ממש... עם החייזרים האלה. כן, כן, זה הבובה, כאילו, זה הדמות הכי אהובה לי של דיסני, החייזרים האלה בצעצוע של סיפור, באמת, כאילו. לגמרי חשבתי על זה. וזה אחד לאחד הסצנה, כאילו. וזה יבוא פה, כאילו, עכשיו בעריכה לגמרי, שיראו את הסצנה הזאת, כאילו, באמת. ממש אהבתי את זה. כן, ואז חשבתי שמגניב שיהיה כזה ילד כאילו שפשוט חוזה בכל המחזה הנפלא הזה, שהוא בשוק ממה שהוא רואה. אבל אהבתי שורת הידיים, כאילו באמת, הידיים נראה לי היה באמת מיותר פה. כן, כן, אני שמחה שעשיתי את זה. עשיתי אותם גם כתומים בהתחלה, וואלה, אפילו לא זכרתי. שושן, מה הכוח של הרוח הוורודה הזאת? אתה זוכר בשלוף? נראה לי שזה מה שאמרתי לכם, לרדוף אחריו תמיד. כאילו, היא זאת שמפחידה אותו. גורמת לו לעשות טעויות. אני ממש אהבתי את... הכחולה נראה לי מאגפת אותו, והאדומה... אני ממש ממש אוהב את התמונה הזאת, כאילו מבחינתי זה התמונה שהכי אהבתי השבוע, אני חייב לומר, בתור האורך של התוכנית הזאת. תודה רבה, תודה. מה הפרסים? מה מוגרל? וואי, שאלה מצוינת. שאלה מצוינת. בוא נעשה את זה ככה. מי שמנצח... אתה לא יכול להביט אותנו לפרך בלי לתגמל אותנו. אתה צודק, אתה צודק. אתה מחליט פשוט, אתה תחליט מה אתה רוצה. שתזכה, שושן, אתה מחליט מה שאתה רוצה, אני מקיים. אני רוצה מדבקה של כוכב. אני רוצה מדבקה של כוכב למצטיין השביעי. מצטיין טובה. אז נריה המצטיין, בוא נראה את הסרטון שלך. כן. דבר אליי. כפי שאתם רואים, אני השתמשתי בתוכנה של המדיבנג הזה, מדיבנג. נייס. ששושן המליץ לי פעם קודמת. אני רואה שהקשבת פה, הקשבת קצת למקורות מהימנים, אני רואה. מהימנים, כן, בהחלט מהימן. ואני מבין שאני ואתה, היה לנו את אותה השוואה, אבל... אני גם היה לי איזה משהו קולני כזה, בראש. זה לא, זה מדיבנג. סרטון קודם שעשינו, עשיתי באילוסטרייטור, זה היה ממש כבד. כאילו, האילוסטרייטור תוקע לי גם את המחשב לפעמים בציורים גדולים. אז שושן המליץ לי על המדיבנג. נו, ומה אתה אומר? מה המסקנות? זה נחמד, נחמד מאוד, אני עדיין לומד אותה. זה היה הטיור הראשון של מדיבנג. וואי, נרי, למה הראש שלנו כזה חולני? אתה מוכן להסביר לי למה... אבל זה גאוני. כן. מה עבר עלינו? השתמשתי בצבעים, הפאקמן שלי לא מכיר במאגף, לא מאגף, הפאקמן שלי פאק. וואו, זה אחד החזקים. שמע, נרי, אני מצאתי את המצטיין שלנו, עמית. עכשיו אתה צריך לבחור. אצלי זה מצטיין, זה רגש. עדן ריגשה אותי. נריה גרם לי לפחדים בלילה כיום, כאילו, היום אני הולך לישון. ממך ומהרוח של שושן, היום יהיה לי סיוטים, כאילו. מבחינת רגש, סנדרה יצא הכי... מבחינת רגש, סנדרה קלה בול. כן, כן.
עדן החזיר אותי לילדות. כדרומי עמוס בפוסט טראומות, היא נגעה לי שם באיזו נקודה. אבל נרי מחזיר אותי לגיל חמש. החלום בלהות. לכל הפקטה. מה שהיית רודף אחרי חתולות וזורק עליהם אבנים. גם לתקופה הזאת. זה נראה כמו משהו רוסי, כשכתבתי פאק נו, אני אמרתי לעצמי בוא, זה נראה כאילו איזו בדיחה רוסית. זה חזק. יש פה דוברי רוסית. זה פסיכי. כל הפקנות, ממש פאק נו. כל הנזילות האלה. פאק נו. נראה, אבל למה, בנזילות אגב, למה ירוק וכחול, כאילו, מה עמד מאחורי זה? הצבעים, זה הצבעים של האחרים. כאילו, כבר אכלת האחרים, כאילו? מאך אותם. בטח. תגל עליהם. מאס אותם, מרחתם על הקיר. אני חשבתי שהוא סתם מיירר. כן, גם אני, זה לא עובר ש... כן, כן. אוקיי, אוקיי. אני גם חשבתי שהוא באיזה טריפ רע. חשבתי אם לעשות לו חתיכות כזה של הבפה או משהו. יכול להיות שזה... אני חייבתי כאילו זה ריר כמו אצל ריק ומורטי. כאילו אצל ריק, שהוא כל הזמן עם הריר בחוץ. אני אגיד לך למה. נראה לי בגלל שאין רוח ירוקה. אני לא יודע מה שיחקת. נראה לי שיחקת בפאקמן של החרדים. עמית, תלך הצידה שנייה. תראה לנו את הרקע שלך. אמור להיות שם את התמונה. ברקע שלך. אה פאק, באמת? אין ירוק? אתה שיחקת בפאקמן של החרדים נריה ודי לעבוד עלינו. חד משמעית. לא פאקמן האמיתי. אף אחד לא באמת יודע מה הצבעים של הרוחות, רק אתם כאילו פתאום ממש בקיאים בזה. כן, זה אני. כן, שושן ועמית נכנסו לאיזה... זה. אני מוכן לקחת... קודם כל, אני תמיד אהבתי פאקמן ואני תמיד ניסיתי לעקוף את השיא של האנשים שהיו לפניי. בגלל זה תמיד הייתי חוקר ובודק מה זה כל דבר. אז מצטער שאני חנון, מצטער שאני מכיר את החומר שלי. סליחה באמת. אני לא סולח. שושן, כל הכבוד לך. אני באמת, היום שאנחנו מסיים לצלם את זה, אני הולך לקרוא את הנושא לעומק, ובפגישה הבאה שלנו אני אגיד לך אם אתה צודק או לא, ואז יהיה פה קטטה רצינית. אתה תראה שאני צודק. רצינית מאוד. טוב, בסדר גמור. טוב, אז אני רוצה שכל אחד מכם באמת יציג את עצמו פעם ראשונה באמת לקהל שלנו. אז נתחיל עם הצייר הראשון של היום, שושן, דבר אליי. דיוויד שושן, הידוע בשמו Only Lil Sage. תגבו, תראו, תנו לייק, תגובה, שיתוף. כל דבר אפשרי שאפשר לעשות. וזהו. וזהו. עם הראש החולני. וכל השטויות, זה אני, זה אני. החנון שקורא את כל השיט לפני הפרק. זה אני, זה אני. This guy. This guy. סנדרה? טוב, אני סנדרה, אני מעצבת, מציירת, ועכשיו אני גם לומדת תקשורת חזותית בבצלאל, אז בכלל אני כל יום עמוסה עד לפה ביצירות ועבודות וזה. זהו, אני אוהבת את זה. אני אוהבת את מה שאני עושה. עדן? אני עדן, עדן גרפי גלרי, חפשו באינסטגרם, ואני גם סטודנטית לעיצוב גרפי ואיור, וזהו, ואני נהנית מאתגרים, ותמשיכו לעקוב. ותמשיכו לאתגר. ונרי, הכוכב הערב, עם הבאנר מאחורה שם? אני כוכב הערב, שלום, אני קוראים נריה צברי, נרי אופישל. עכשיו פתחתי אינסטגרם חדש, ראיתי את האינסטגרם של המוזיקה עם האינסטגרם של הציורים, אז מהיום תקרא לי Untitled Unlimited, כי זה מה שאני. From the wood. לא, מתאר מגיל קטן, אוהב את כל השטויות האלה. זהו. תמשיך ללמוד את זה ולהתפתח. תודה רבה, נריה. עושה דברים, בוא נעשה שטויות. טוב, אז תודה לכולם, זה האתגר של פאקמן. אל תשכחו לרשום לנו בתגובות איזה אתגרים אתם רוצים לראות. עמית, עמית, וואלו, מה איתך? לא, אני לא מוצג. אני לא מוצג פה. אני יכול להציג אותך. אני, טוב, נריה, תציג אותי. אני יכול להציג, לא, רגע, אני רוצה להציג את עמית בתמונה. כן, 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 וואלה, כן, זה אני מקבל. מסכים. זה עבר עריכה וככה זה הולך לעבור. אז שוב, אני לא אחציג את עצמי פה, ותודה רבה לכולם.
אל תשכחו לרשום לנו בתגובות איזה אתגרים אתם רוצים שנעשה בהמשך הדרך. תודה, ביי. ביי.